לספשייל דיימונד, אנו מאמינים שלכל יהלום מיוחד היוצא מבטן האדמה נועד לאדם מיוחד. לספשייל דיימונד, כל יהלום עובר את תהליך הליטוש המקצועי והמתקדם ביותר. בספשייל דיימונד אנו מתאימים כל יהלום לכל מודל וסוג תכשיט כיד הדמיון. ספשייל דיימונד תלווה אותך בייעוץ, עיצוב וייצור תכשיט חלומותיך לכל מטרה ולכל תקציב. השירות המקצועי של ספשייל דיימונד מעניק לך יהלום של תכשיט ישירות מהמקור וללא פערי תיווך.